אז בואו נצלול פנימה אל תוך אחד מהנושאים הכי עמוקים ומרתקים של הקיום שלנו. בסקירה זו אנחנו הולכים להתחקות אחר הטרגדיה הפסיכולוגית והרוחנית הגדולה ביותר של המוח האנושי. ולא, אנחנו לא מדברים פה על עבירות כמו גניבה או פגיעה באדם אחר, ממש לא. אנחנו מדברים על מלכודת שקטה הרבה יותר, מלכודת פנימית, חטא השליליות. זו הנטייה המובנית הזאת שיש בנו, להעלים עין מכל מה שטוב, להתמקד אך ורק במה שחסר, ולהפוך את החסר הקטן הזה לחזות הכל. דרך הבריות להעלים הטובות ולגלות הרעות. המשפט העוצמתי הזה בעצם מבטא אמת אוניברסלית עתיקה. הנקודה המכרעת כאן היא שהשליליות הזו היא לא סתם איזה מצב רוח רע שחולף, היא פשוט ברירת המחדל שלנו. אנחנו ממש מתוכנתים לקחת את כל השפע העצום שקיים סביבנו, לכסות אותו, ובמקום זה להאיר בזרקור ענק אך ורק את הפגמים, את כל מה שמשתבש. והתכונה הזו היא הובילה לקריסה בקנה מידה היסטורי. בואו ניקח לדוגמה את דור המדבר. זה דור שראה במו עיניו את הניסים הגדולים ביותר בהיסטוריה האנושית. הרי הם ראו את הים נבקע לשניים, הם אכלו מן שירד מהשמיים כל בוקר, הם היו עטופים בענני כבוד. הכל היה מושלם. ובכל זאת, העוצמה של ההטיה הקוגניטיבית שלהם הייתה כל כך חזקה, שהכל פשוט התפרק. משה רבנו, המנהיג האדיר שלהם, נשבר. ולמה? לא בגלל עבודה זרה, אלא כי העם עמד ובכה באובססיביות על כך שחסרים להם שום ובצלים. הכל עבד כמו שצריך, אבל המוח שלהם מתמקד רק בבצל שאיננו. הטקסט המקראי עצמו ממחיש את זה בצורה מבריקה. באמצע ספר במדבר, ממש סביב הפסוקים של ויהי בנשוא אהרון, שתולות להן שתי אותיות נון הפוכות לחלוטין. הדימוי המלכותי והחזותי הזה של שתי אותיות שמפנות גב אחת לשנייה הוא סמל. הוא מסמל קו שבר, דור שלם שהפנה את הגב להשגחה העליונה, לסדר ולטוב, ופשוט צלל לתוך מעגל אינסופי של קיטורים ופורענויות. זה ממש סוגריים של טרגדיה בתוך הטקסט. אז איך המנגנון הזה נראה ביום-יום שלנו? בואו נדמיין את הבית הממוצע. יש בו מקרר שעובד, תנור שעובד, דוד מים שמחמם בצורה מושלמת, תאורה שפועלת, שאר מכשירי חשמל יקרים שעושים את העבודה שלהם נאמנה. והמוח שלנו מתעלם מהם לחלוטין. הם מובנים מאליהם. אבל ברגע שמזגן אחד ויחיד מתקלקל ביום חם, כל תשומת הלב, כל האנרגיה וכל מצב הרוח נשבים ישר אליו. המוח פשוט צובע את כל המציאות סביב הפגם הבודד הזה, ומעלים לגמרי את כל מה שעובד בצורה מושלמת. חלק ראשון, הדי המוח, סיפורים של היגיון מעוות. הפגם העתיק הזה ממשיך להדהד גם בחיים המודרניים שלנו. כדי להבין עד כמה עמוק המנגנון הפסיכולוגי הזה מושרש בנו, אנחנו הולכים להט עכשיו קצת את הקצב ולהתעמק בשלושה סיפורים שונים. הסיפור הראשון הוא על מושלה. מושלה שוכב על ערש דבי בגיל 90. החדר שקט, טעון במשקל של 70 שנות חיים משותפים. הגוף שלו כבר חלש ושבריר. סוניה, אשתו הנאמנה, יושבת לצידו, אוחזת בידו. וברגע העוצמתי הזה הוא מתחיל לעבור איתה על ציר הזמן של החיים הטרגיים שלו. הוא אומר לה, סוניה, את זוכרת שבגיל 20 לקחנו את הטרקטור, התהפכנו ושברתי את הרגע, ורק את היית שם איתי. ובגיל 45, כשהקמתי את העסק הראשון שלי ואיבדתי את כל הכסף שהיה לנו, ורק את נשארת לצידי. ובגיל 65, כשהשקעתי את הפנסיה שלנו במניות, המפולת הגיעה ואיבדנו הכל, ועדיין רק את נשארת איתי בתוך השבר הגדול. לכן אני חושב שאת מביאה לי מזל רע. זה רגע קורע הלב של היגיון מעוות. אדם שהמוח שלו מתוכנת לשליליות, ייקח חיים שלמים של מסירות נפש, של חסד ושל נאמנות תאורה מצד בת הזוג שלו, ויהפוך אותם במו ידיו לכללה, למקור של אומללות. במקום לראות את הנס העצום שמישהו בכלל נשאר לצידו, בתוך כל האסונות האלה, המוח מתמקד אך ורק בכאב, ומחפש את מילה אשים. בואו נמשיך לסיפור השני שממחיש את השבריריות של רגעי האושר שלנו. נדמיין משפחה בעיצומה של תקופה לחוצה ושוחקת. יום אחד ההורים מחליטים פשוט לעצור הכל, הם אורזים את הילדים, קונים פיצה חמה ונוסעים לחוף הים בראשון לציון. הם אפילו משאירים את כל הטלפונים הסלולריים ברכב. החול החמים מתחת לרגליים, רחש הגלים שוטף את המתח ותחושת רווחה עמוקה ממלאת את ההורים. במשך 3 שעות תמימות, המשפחה משחקת, צוחקת ויוצרת זיכרונות. זה ממש מרגיש כמו ניצחון הורים מוחלט, אחר צהריים נדיר של שלמות ושלווה. אבל אז, כשכולם חוזרים לרכב בסוף היום, הילד הקטן מאחור משלב ידיים בכעס ופולט, איזה טיול גרוע, חבל שבכלל באתי. ההורים, מומים לגמרי, שואלים אותו למה, והתשובה שמגיעה מחרידה בפשטות שלה, כי לא קניתם לנו ארטיקים בסוף. זהו. ארטיק אחד חסר, מחק לחלוטין 3 שעות שלמות של יופי, תשומת לב ואושר.
הנקודה המכרעת כאן היא שלא מדובר רק בילדים קטנים. המוח של כולנו פועל בדיוק ככה כשהמיקוד שלנו סוטה למה שחסר. הסיפור השלישי והאחרון לוקח אותנו הישר ללונדון, לבורסת היהלומים של שנות ה-70. פרדי גור, נשיא הבורסה, יהודי שמרן ורציני, יושב במשרדים האפורים שלו. הוא מוקף באווירה קודרת ורואה איך העסקים שלו פשוט קורסים ועוברים למזרח הרחוק. הוא מיואש לחלוטין. הוא נכנס אל הרבי שלו, ובמקום לקבל הבטחה לאושר, הוא מקבל עצה אחת פשוטה אבל עמוקה. לך ותעמוד ליד אנשים חיוביים ואופטימיים. כשגור חוזר ללונדון, הוא פוגש בלובי של הבורסה את ווילי גולדברג, יהלומן אמריקאי, רעשן, שופע חיוניות, ופשוט מלא בהתלהבות מדבקת ואופטימיות תוספת. טיפוס צבעוני שבאופן טבעי גור הקר והמחושב היה מתרחק ממנו. אבל בגלל העצה שהוא קיבל, גר ניגש אליו. גולדברג מכריז בקול שהוא במצב רוח לקנות. גר מתווך לו איזה יהלום מיוחד, וגולדברג פשוט מתלהב ברמות שקשה לתאר, ורוכש אותו במקום. כשגר העמום שואל אותו איך הוא קונה בחזו התלהבות בניגוד לכל כללי האיפוק, גולדברג עונה לו, אני אמריקאי, אני מראה את מה שאני מרגיש. מאותו הרגע, המציאות של פרדי גר השתנתה לגמרי. הוא הפך לנציג הבלעדי של גולדברג באירופה, וחזר לשגשגה בענק. זו המחשה מוחלטת לכך שעצם הקרבה, הפיזית והנפשית לאופטימיות, יכולה ממש לשנות את המציאות מהקצה לקצה. חלק שני, התרופה המדעית והרוחנית. ראינו את הבעיה בשיא עוצמתה, עכשיו בואו נחפש פתרון. 5. המספר הזה הוא דרמטי. מחקרים מדעיים עכשוויים בפסיכולוגיה קוגניטיבית הוכיחו שנדרשות לא פחות מ5 חוויות חיוביות עוצמתיות כדי לאזן את ההשפעה של חוויה שלילית אחת בלבד במוח האנושי. 1 מול 5. החיווט שלנו כל כך נוטה לשלילי, שהוא פשוט דורש מאמץ אקטיבי מסיבי כדי להתגבר על הנזק שעושה תלונה אחת או תסכול קטן. וזה מה שמוביל אותנו למספר הבא. 100. 100 ברכות ביום. שימו לב, זו לא סתם מסורת עתיקה. זה מנגנון הנדסי ופסיכולוגי סופר מדויק לעקיפת הביולוגיה הפגומה שלנו. חז"ל הבינו שכדי ליצור את אותה מסה קריטית של חוויות חיוביות, מול הכאב היומיומי, אדם חייב לעצור 100 פעמים ביום, מהרגע שהוא פוקח עיניים ועד שהוא הולך לישון, ולחפש בכוח, באופן מלאכותי כמעט, את מה שעובד. להכריח את המוח להאיר את 9 המכשירים התקינים, במקום את האחד שמקולקל. הרעיון הזה מומחש בצורה אולי הכי יפה דרך מצוות הביקורים. בואו נחשוב רגע על חקלאי קדום. חצי שנה הוא חי בחרדה איומה, רוחות, קור, מזיקים שמאיימים להשמיד לו את היבול. והנה, תאנה אחת, פרי אחד בלבד, מבשיל על העץ. מה התורה דורשת ממנו? לעזוב הכל, לצאת למסע של חודש ימים לירושלים, עם שירים, עם ריקודים, וכל זה רק כדי לחגוג את אותה תאנה בודדת. המטרה היא לייצר עוגן מנטלי חיובי כל כך חזק במוח, שיכריע את כל החודשים הארוכים של הדאגות והפחדים. חלק שלישי, לגשת אל הקודש, שולחן ערוך לתלונות. חשוב להבהיר כאן משהו, היהדות ממש לא אוסרת על הבעת כאב. אנחנו הרי נבראנו כיצורים חסרים בדיוק כדי שנוכל לבקש ולצמוח. אבל יש כללים, חוקים מלאי חוד לאיך שניגשים לבקש. השלב הראשון, מבקשים על צרכים אמיתיים, לא על מותרות. מבקשים מים ולחם כדי לחיות, ולא בשר מתוך תאווה ושעמום. השלב השני, הקדמת תודה. לעולם לא מתחילים בבקשה. חייבים תמיד להקדים הודיה על העבר לפני שמבקשים על העתיד. והשלב השלישי והחשוב מכל, כשיש כאב, מותר לזעוק מתוכו. אבל אסור בתכלית האיסור לתת לכאב הזה פרשנות שלילית. אסור להסיק שההשגחה העליונה או האנשים שאוהבים אותנו פועלים נגדנו או שונאים אותנו. ובסיומה של הסקירה שלנו נותרת שאלה אחת גדולה שמרחפת מעלינו. אם המוח האנושי שלנו באמת מתוכנת בצורה כל כך חזקה להעלים את הטוב ולגלות את הרע, אם אנחנו בעצם מהנדסים את הטרגדיה של עצמנו, אזי הבחירה נמצאת בידיים שלנו בכל רגע ורגע. איזו ברכה אחת מתוך 100, איזו נקודת הודיה קטנה נוכל לאמץ היום כדי לשבור את החיווט הזה ולשנות לחלוטין את המציאות סביבנו. בואו ניקח את המחשבה הזו איתנו.